ערב טוב גבירותיי ורבותיי, הגיע העת לעשות איזה דבר, לשלם מס שפתיים לאירוע. שמדובר במסגרת של מסע בחירות, אז נאום בחירות קטן. לפני 8 שנים, 9, לא הצבעתם בשבילי כי פחדתם שאני אלמד אתכם ערבית מכיתה ג', שאני אכריח לעמוד אתכם כל בוקר לפני הראי ולהגיד מי אני, מה אני, שמה אני, למה מה, שאני אפריע לכם לדבר עם הידיים. לא הייתם מדברים אצלי עם הידיים, בשביל זה לא הצבעתם בשבילי אז, בשביל שאני אאלץ אתכם לתת למשפט של הזולת שלכם להגיע עד לנקודה שלו, משפט של זולתכם. בשביל זה לא הצבעתם בשבילי, ועכשיו אני אתן לכם עוד כמה סיבות למה לא כדאי לכם להצביע בשבילי. זה לא רציני, זה בסגנון חצי רפ, חצי גרפס, אבל בעיקר קרפ. אם כן, לא תצביעו בעדי, כי אני טוב ומיטיב, מעמיק ומרחיב, מרים ומלהיב, מלא איכות גדוש טיב, גם שומע, גם מקשיב, כל אדם מאוד מחשיב, משחרית עד מעריב, רק לא דוגמה להיפראקטיב, אבל מה חרוץ למיקי שביב. לא תצביעו בעדי, כי יהיה לכם טוב, בלי פצע, בלי מחוב, הכל מול, הכל קרוב, בלי מיעוט, בלי רוב, אף אחד לא מת ברחוב, ורק חושבים איך לאהוב, ואפילו אוהבים לחשוב, ויש הרבה על מה לכתוב, ויש מספיק זמן לשלם חוב. איך זה? מספיק זמן לשלם חוב. זה מרגיש כל כך טוב, באמת, זה לא משנה מה, אבל בכל זאת לא תצביעו בעדי, כי הכל יזרום בנחת, מלפנים מאחור, מעל ומתחת, עם כניסה חלקה, יציאה מוצלחת, בכל הצנרת, במדבר, במקלחת, בכל הסביבה, על הצלחת, שהנפש בגוף מתרווחת, הרוח לנשמה נפתחת, הכל מניפים מטפחת, וכולם מודים שהעסקה מוצלחת, התזרים, ההזרמה, מהפה למעלה ועד החור לתחת. לא תצביעו בעדי, ואולי בכלל לא תצביעו, אל הקלפי לא תגיעו, יד מהכיס לא תוציאו, פתק במעטפה לא תביאו, לא תשלשלו, לא תקיעו, לפחות בוודאי לא תשפיעו, גם אם מישהו תפתיעו, לא אתם את הרעב תסביעו, לא משנה מי, מהו, מיהו. כן, אולי בכל זאת, בכלל, לא תצביעו. בטח לא בשבילי. Thank you so much, ladies and gentlemen. This has been very nice to be with you.